هدف هدف שומע? הציפור הזאת הולכת מה פוצץ? פתאום היא עולה לגובה. וואי, איזה צחוקים זה יכול להיות, אחי. לא סיימתי! איזה אדיר! רגע, חכה, אני רוצה לצלם! וואי, יש לך איזה סדר הפעם? אני מבקש לספור זה היה בכל שלי, רם! חביבי, זה היה שלי. נו, אהבתם עם המלט או לא? וואלה, מעיף. תכלס. בסדר, תקשיב. עכשיו היה פיצוץ ראשון, עוד 5 דקות פיצוץ שני. 5 דקות. איפה מי שואל?